אומרת הגמרא, כל המהות של האישה בעולם הזה זה השיער שלה. כך נשים, כך אותה בלי שיער, היא מרגישה לא היא. אישה, כך שתי נשים דומות אחת לשנייה, אותו לבוש, אותו הכל. לבושה צנוע, הכי צנוע, הכי צניעות שבעולם. עכשיו תתקדם איתה לחלק העליון של הגוף לשיערות. השיער משנה את כל האישה. אם השיער שלה הוא פזור, צבוע וכדומה, זה מייפה אותה. כי כליל היופי של האישה זה השיער שלה. זה גמרא מפורשת וזו אמת. תראה את האישה. היא תוותר על פדיקור, על מניקור, על מה שאתה רוצה. אבל על השיער שלה היא לא תוותר. למה? כי זה דבר שרואים אותו וזה דבר שהוא מייצג את היופי שלה. פעם אמר לי איזה בחור, אמר לי הרב, וואלה כמה אתה צודק. אני יום אחד עברתי באיזה רחוב הנשיא בחדרה, ועברה מולי בלונדינית, ולא ראיתי את הפנים שלה, רק מה ראיתי את השיער שלה, ואני רדפתי אחריה, עד שראיתי את הפנים, נבהלתי, חזרתי למקומי. זאת אומרת, מה גרנו לרדוף אחריה? השיער שלה. הוא אומר, ראיתי את הפנים, ראיתי טוסטר אובן, חזרתי למקום שלי. זאת אומרת שמה שמדליק את האדם זה השיער של האישה. שהשיער של האישה זה כליל היופי שלה. לכן אישה מחויבת מהתורה לחסות את השיער שלה. למה? כי שאף אחד לא יסתכל ביופי שלה. כי היא לא סתם היא הולכת לספרים כל 5 דקות. ולא סתם היא הולכת לספרים כל יומיים יש לה תור. יש לה, היא עכשיו יושבת, היא כבר קובעת תור לעוד פעם. למה? כי היא יודעת שכל היופי שלה זה השיער שלה. שהיא מכסה את השיער שלה, היא מכסה את היופי שלה. אומר הקדוש ברוך הוא, למה ציוויתי אותך לסגור את השיער שלך, את היופי שלך? כדי שאף אחד לא יסתכל עלייך. כדי שאף אחד לא יתבונן בך. כדי שאף אחד את לא תגרי אותו. וגם כדי שיכבדו אותך. אני לא מדבר על אישה שעם כיסוי ראש מדברת לא יפה, או מסתכלת לא יפה, או פותחת הפה שלה. אני מדבר כרגע על מראה. כך אישה, אותה אישה, שלקחה את השיער שלה, אספה אותו וסגרה אותו. וכך את אחותה התאומה, שהשיער שלה פזור. ושתיהן מסתכלות עם העיניים למטה. אתה שמסתכל עליהם, על מי אתה מסתכל ואיך? על זאת עם הפזור ועל זאת עם הכיסוי. זאת עם הכיסוי שסגרה את השיער שלה, היא לא יפה בעיניך, כי השיער זה כליל היופי שלה. ושתיים, אתה גם מכבד אותה כי היא חיסתה את עצמה. אין מה לראות, אתה מכבד אותה. אותה אחות שלה, התאומה עם הבלונד שהיא עשתה אתמול אצל הספר ז'וז'ו, איך אתה מסתכל עליה? אתה מסתכל עליה, מביט בה, מתבונן בה, מתעמק בה וגם מחפש איפשהו להתקדם איתה. למה? כי מה היא מייצגת? היא מייצגת פזור. הקדוש ברוך הוא שבאה אישה וחשודה בזנות, הדבר הראשון שהקדוש ברוך הוא עושה זה מוריד לה את הכיסוי ראש מהראש שלה. הדבר הראשון שעושה הקדוש ברוך הוא שיש חשודה בזנות, הוא לוקח את הכיסוי ראש ומוריד ממנה. למה? כי אישה שמפזר את השיער שלה, היא מפזרת את היופי שלה. כי אישה יודעת שהכוח שלה זה בשיער שלה. אבשלום נפל דרך השיער שלו. אומרת הגמרא, שאתה רואה שנשים נופלות, הן נופלות מהשיער שלהן. כך אישה שחלתה במחלה, לא עליכם ולא עלינו. לא עליכם ולא עלינו. הדבר הראשון שהיא דואגת לו זה שהשיער שלה לא ינשור. הדבר הראשון שהיא בוכה עליו זה שהשיער שלה נושר. היא איבדה את היופי שלה. הדבר הראשון שהיא מתפללת עליו זה שהשיער שלה יחזור לגדול ולצמוח. כי זה הנשיות שלה. אתה מתאר לך אישה עם קוצים, עם מויקן? כבר לא אישה. אתה מתאר לך אישה עם קרחת? כבר לא אישה. אומר הקדוש ברוך הוא, לכן לא אמרתי לך תעשי קרחת. לא אמרתי לך תעשי קוצים. אמרתי לך תהי יפה. תעשי את מה שאת אוהבת, בלונד, מה שאת רוצה. אבל כשאת יוצאת החוצה, את מכסה את השיער שלך. כשאת באה הביתה, בעלך יראה את היופי שלך. כי היופי שלך שמור לבעל שלך. גבר חכם? איש חכם? לא מוותר על הכיסוי ראש של אשתו. איש חכם, רבי חזן? יודע, אני מתחתן עם אישה בתנאי אחד.
שאם את יפה בעיניי ואת מוצחן בעיניי, אני רוצה שזה רק בעיניי. אני רוצה שרק אני אסתכל בך. שאחרים יראו אותך מהבושה שהצנועה יוריד את העיניים. אומרת הגמרא, אישה שמכבדת עצמה, מכבדים אותה. אישה שלא מכבדת עצמה, מזלזלים בה.